האזורית משגב מלון שני וראש עיריית סכנין שהוא נכנס עוד מעט והמפקח, החבר שלנו הוא המפקח מנהל הספורט מרגז נג'דל ממלא מקום מנהל בית ספר למאמנים מכון וינגייט מר צביקה דודלזק ומר רוני שניידר המנהל המקצועי של השלוחה וחברנו מר שלמה טחן מנהל מחלקת הספורט במשגב וגם חש חסן, חבר עיריית סכנין ומחזיק תיק הספורט בעירייה. קהל נכבד, סטודנטים נכבדים, ערב טוב. אני מאוד נרגש על הזכות שנפלה בחלקי לברך אתכם ביום זה ועל סיום המחזור השני בשלוחתנו, שעברה הרבה מכשולים בתקופה האחרונה. השלוחה קיימת היום בזכות שיתוף פעולה הדדי וחברותי בין עמותת ספורט עממי בסכנין ומחלקת הספורט במועצה האזורית משגב. שעומד בראשה חברנו מר שלמה טחן, שבלעדיו לא היינו יוצאים לדרך. הקשר החזק שיש לי עם אנשי משגב הוא תעודת כבוד להמשך הדרך, ואני מאוד נרגש בכל יום שנכנסים לכיתות ורואים את הסטודנטים הערבים והיהודים מכל רחבי הצפון לומדים יחד כאחים. זה הקשר החזק והמרקם החברתי היפה. אנחנו מסיימים היום את המחזור השני. יותר דיוק אתם מסיימים. אני בטוח שזה זמן מאוד מרגש לכולם, לכולכם, אחרי השקעה מאוד גדולה, גם השקעה פיזית וגם השקעה בלימודים, להגיע ולקבל את התעודה בסוף, ולפתוח אחר כך את מערך החיים קדימה, ללכת, לאמן ולגדל דורות חדשים של ספורטאים. אני מאוד אוהב ספורט. לא רק בגלל שאני אישית אוהב ספורט, אלא בגלל שזה מכנה משותף חזק מאוד וטוב מאוד לכל בני האדם. לכולם. מסין עד ארצות הברית מצד אחד, מיהודים, למוסלמים, לנוצרים. זה ממש לא משנה. זה דבר שבו אנחנו לומדים איך להצטיין, איך להוציא מעצמנו יותר, ואיך לשתף פעולה עם אחרים. כל אחד בספורט שלו. ספורט קבוצתי, אני יכול להיות הטוב ביותר, אבל עם החברים שלי, אם אני לא יודע לשתף איתם פעולה, לא יקרה כלום, לא נצליח. בתור ספורטאי, צריך להתאמן. צריך להמשיך ולהתאמן, ולהמשיך ולהמשיך להתאמן, כי בלי אימונים לא קורה כלום. לא מגיעים לשום תוצאה. ובספורט זה גם מאוד קל. אם הזכרנו את וינגייט, אז כמובן יש אלפי חניכים. לחניכים שהיום יקבלו תעודות, אני רוצה להגיד לכם משפט מאוד חשוב. אנחנו בטבענו אגואיסטים, אנחנו רוצים את ההישגיות, אבל יש דברים יותר חשובים. זה איך לחנך וללמד את ילדינו בסובלנות, ולחבר אחד את השני, אם זה על קר הדשא ואם זה בכל מקום. ולמה אני אומר את זה? כי לצערי, האלימות בזמן האחרון חוגגת. אם זה ברחוב, ואם זה בבית, ואם זה בבית ספרנו. ולכן כולנו נצטרך לשלב ידיים, לחנך, ללמד, שספורט זה דבר מקודש, אבל יותר חשוב מהתוצאה זה איך לחנך שאחד יכבד ויוהב את השני. לחניכים אני אגיד מזל טוב, הלוואי שתגולכם תמצאו עבודה, ורון, אם תעסיק את כולם, אני אהיה מודה לך. כל מיני הברקות. לצערי הרב, יש ביקורת מאוד מאוד נוקבת על החוליה שנקראת הדרכה, מאמנים. אני מקווה שבהמשך אתם תשנו את התיאוריה הזאת. שיהיה לכם בהצלחה. תודה רבה.
מכיוון שבארץ גדולה זה בוודאות הרבה יותר משמעותי, ובארץ שלנו הקטנה זה חשוב לא פחות. אז שבא אחסן ויזם את הרעיון, ואנחנו התחלנו בפעילות, ראיתי את החשיבות הזאת כחשיבות עליונה, ואני יודע שהבית ספר למאמין בווינגייט נותן את מרב הדעת איך לטפח את השלוחה ואיך להביא את האנשים המקצועיים בכל התחומים. אני מייצג כמה תחומים, אבל יש לנו אנשים מצוינים בכל התחומים שבאים לפה ונותנים מזמנם, יכולתם, הידע שלהם, וזה היפה שבדבר. صادف عنا انه عنا اليوم الفوج الثاني التخرج تبعه من معهد فينجيت في منطقه الشمال في مسقاب. احنا اليوم بنخرج اكثر من 120 طالب في فروع كره القدم وكره السله والسباحه والجمباز وكذلك اداره المراكز الرياضيه. اعتقد انه هذا اكبر انجاز لانه احنا اليوم بنشوف انه طلاب عرب يهود من منطقه الشمال من المطله لحتى منطقه المثلث اليوم كلهم بيتعلموا عندنا. اليوم احنا قدرنا نجد اطر انه كل الطلاب عندنا في منطقه الشمال اجوا عندنا على مسقاب في المنشات الرياضيه اللي بدرجه عاليه من المهنيه. كذلك انه عندنا اليوم الطاقم الاداري والمهني اللي موجود في فرع معهد فينجيت في الشمال بيعطينا اليوم انه احنا نفتخر بكل الرياضيين الموجودين عندنا اليوم. شكرا لك. شكرا.